אדם שתל אילן. אילן. והאילן הזה, כמובן הוא דאג לתנאים טובים לאילן הזה. תנאי קרקע, תנאי שמש. הוא רוצה גם שיהיה פירות באיזשהו שלב, כן? יגדל האילן, יצמיח עלים, יצמיח ינפים, יעלים, יהיה חנתה, יהיה פה פירות. שתבח שמו. יהיה גם ביקורים, יהיה דברים יפים. יהיה אורלה, יהיה אחרי כן מעשר שני. והנה, הוא רואה ברוך השם, יום אחרי יום, ענפים חדשים, עלים, מתחיל. לאט לאט, יושא עוד יום, עוד יום, הוא רואה, יופי, פה פתאום עוד ענף, עוד עלים, איזה, ממש משמח את הלב. כל יום הוא חדש, איזה יופי, שמחה. משקה בשמחה, משקה זה בשמחה. הולך פה להיות משהו עם האילן הזה. צריך כל אילן אחד, אבל זה עושה לו שמחה. ועובר עוד יום, ועוד יום, ועוד כמה שבועות. מה, הוא רואה כבר, ברוך השם פה, מלא מלא עלים מכל הכיוונים, וכנראה עוד הולך להיות פה פירות, משהו נפלא. שמחה כזאת. והנה פתאום, בלי שום סיבה, שום סיבה, יום רגיל, מתחיל לראות עלים נושרים. עלים נושרים, מה קרה פה? פתאום הוא רואה אזור מסוים, עלים נושרו. לא מבין, אולי משהו קרה עם הכיוון של השמש, אולי יותר מדי כפכה השמש, ובאזור הזה, יפשט העלים. בודק את זה, סידה את הסכחות. הוא רואה עכשיו אחד מאזור אחר גם כן נשאירה. משהו מוזר מאוד. יכול להיות שלפעמים זה עוד הזווית מסוימת ביחד. חכה עוד קצת, הוא רואה גם באזור ההוא. איפה. העניין הזה מתחיל לאבד כיוון. הוא רואה באמת לאט לאט מתייבשים העלים, הענפים. שמרחם, מה הולך כאן? התייעץ עם אגרונומים. הוא לא יודע, שום דבר, אין לנו שום מהלך פה מה קורה בעניין הזה, מאוד מוזר. כמעט כל העניין נשאר לגמרי. כולו העניין כמעט התייבש, נשאר כמה עלים בודדים. גמרנו, העניין הזה גמר. מה יעשה, מה יכול לעשות, מסכן. עובר כמה ימים, הוא רואה, פתאום הוא רואה מהכיוון אחר שם מול, התחילו שם כמה ענפים ללבלב עם עלים, חדשים. עלים! מה קורה פה? מחדש! עלים! כמה עלים שם כל האזור. למחרת, עוד יותר כל האזור גודל. פה האזור הזה שנשאר כמה עלים לגמרי נשאר, שמה לגמרי האזור שלהם מתמלא. מתמלא כל האזור עלים, ופתאום גם באזור הזה עוד כמה עלים. מה קורה כאן? מה קורה כאן עם העלים האלו? חלפו להם עוד כמה ימים, התחיל נשאור, העלים האלה התחיל נשאור גם כן. גמרני, אני יודע מה הסיפור שלו. נראה, לא יודע, בקרה פה משהו, אבל זה מקרה אבוד. טוב, הוא כבר אמין שהאילן הזה כנראה אין הרבה מסלים מהאילן הזה. אין הרבה מה לעשות, אתה מבין? אין הרבה מה לעשות עם האילן הזה. אז הוא כבר, גמרנו, עזוב. הוא רואה באמת שבאמת העלים נושרים, נושרים, נושרים. בקושי נשאר, אבל אם פתאום הוא רואה מהאזור הזה בכלל צומחים עלים חדשים. עלים חדשים צמחו פה. מה יהיה כאן? מאוד מוזר, מה קרה פה? וכל האזור התחיל מלא עלים ושם נשאר לגמרי. והם התחיל פה יום מחדש לבלוב. והנה גם באזור המול, גם התחילו לפרוח עלים. והנה פה נשאר ושם נשאר, ופה צומח ופה נושר ופה נוקב, יום אחרי יום, יומיים פה, יומיים שם. תסלח לי, אני לא מן העילן הזה. בא אליו איזה חבר, אומר, תראה, אני רואה שהעילן שלך הולך לגמור, אני רואה את כל העילן גמור, ורק שם כמה עלים. הוא אומר, עזוב, אתה, מה? אומר, אני רואה, תשמע, אני שמעתי שאתה, מה מסיפרת לי כבר, שאתה את העילן וזה, ואני רואה פה, העילן שלך גמור, חבל הזמן. הוא אומר לו, אתה תראה שהעילן הזה מצמיח חדש עלים, הוא אומר, איזה עלים? הוא אומר, אתה אומר, לא, זה נקרא גמור, אני אומר לך, זה גמור, אני מבין בעצם, זה גמור. הוא אומר, אני חכה, אתה יודע מה, תחכה עוד כמה, תראה מה הולך פה. הוא בא אליו עוד כמה, הוא רואה, מה? צריכו לשמוע חלים מכיוון אחר, אבל מה הדבר הזה? הוא אומר, לא יודע, העניין הזה מוזר מאוד. אילן פילי העניין הזה, הוא מצמיח ונושר, נושר, מצמיח, והכל בסיום כזה מוזר, פה ושם ושם פה, הוא לא נגמר, זה אילן שלא נגמר. נגמרים לו עלים, מצמיח מפה, נגמר מפה, מתחיל משם, מתחיל פה, נגמר משם. איזה אילן נצחי, אילן פילי זה. דבר פילי זה, נכון? מאוד מעניין אילן הזה, הוא לא נגמר, אתה מבין? זה אילן שלא נגמר. אין לו סוף לאילן הזה, זה אילן נצחי. זאת אומרת, כל העניין של ההתחדשות, זה היופי של הבריאה, זה התחדשות. כל הבריאה כולה. כשרואים דבר שכל מתחדש, נותן שמחה מיוחדת. אז מי יודע איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא מאחד, שהוא נראה כמו אילן הזה, לא נגמר אף פעם. איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא, שאומרים לו, זה כמו מקרה אבוד, אומרים לו, לא, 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 תראו את הבן שלי. ופה נגמר, תראו אותו מתחיל משם. פתאום פה נגמר, תחיל משם. יגמר פה, תחיל משם. איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא, מאילן כזה שהוא לא נגמר, הוא פילי כזה,